הממשלה, לא של אלה שצריכים להנהיג את המחאה. המחאה היא התקווה שלנו, של כולנו, שתקום כאן במדינת ישראל בפעם הראשונה בהיסטוריה אלטרנטיבה פוליטית, חברתית, כלכלית, שפויה, אנושית, הוגנת, נורמלית, שיודעת להתחבר ולהתמזג באזור שהיא נמצאת בו 64 שנים, שחיים בתוך גטו. הגיע הזמן לצאת מהגטו. למקום הזה יש זכות קיום ברגע שידע להתחבר, ברגע שירד מהחומות, ואנחנו נפיל את החומות האלה. אנחנו נפיל את חומת הכיבוש ואת חומת הגזענות ואת חומת האלימות ואת חומת הממשלה של 94 חברי כנסת. תתביישו לכם, לא מצליחים לשלוט בנו בממשלה נורמלית. למה? כי אתם משקרים לנו. שקרנים. משקרים לנו בפרנסה שלנו, משקרים לנו בפנסיה שלנו, משקרים לנו בשכר המינימום, משקרים לנו בתלוש המשכורת, מוכרים אותנו לבעלי ההון, לחברים שלכם. אנחנו לא רוצים להיות החברים שלכם, אנחנו רוצים לסלק אתכם, אנחנו רוצים ממשלה שתדע להגן על הזכויות שלנו. אתם משקרים לנו, אתם אומרים שהערבים לא רוצים שלום. הנה, אני רוצה שלום. הפלסטינים יפילו את אבו מאזן ואת חמאס, וגם שם יהיה אביב ערבי. הם נותנים דם בסוריה, והסורים בשבילנו המהפכנים הגדולים של ההיסטוריה. הם האחים שלנו, הם האחים שלנו, הם הדוגמה והם המופת. הם נותנים דם, אנחנו נותנים פה זהה. חבר'ה, זה כלום, זה כלום. הם נותנים את הדם שלהם בשביל החופש. נותנים את החזה שלהם ליריות הקשות של בשאר אל-אסד הפשיסט, יימח שמו, שיפול ואנחנו נפיל אותו, והעם הסורי יפיל אותו, והעם הערבי יפיל את המנהיגים המושחתים, וגם אנחנו פה בישראל, גם אנחנו נפיל את המושחתים שלנו, ואנחנו נהיה ראויים, ונהיה ראויים להנהיג את החברה. בלי השקרנים האלה, בלי המושחתים האלה, אנחנו לא צריכים אותם. הם משקרים לנו, אומרים לנו אין כיבוש. אז אם אין כיבוש, בשביל מה שוויון בנטל? בשביל מה רוצים לגייס אותנו? בשביל מה רוצים לשלוח אותנו להיות בשר תותחים? אם אין התנחלויות, אם אין כיבוש, תסתלקו משם, ואז יהיה שלום באמת ולא יהיה כיבוש. אתם משקרים לנו בדבר כל כך משמעותי בחיים שלנו, יהודים וערבים. למה? למה אתם רוצים לשלוח אותנו למות? כדי שהטייקונים ימשיכו להתעשר. הרי המדינה הזאת מזמן כבר לא שלנו. זאת כבר לא מדינת היהודים. אני פה צריכה להסביר את זה. אני ערבייה, אני בכלל מהפכנית. אני לא רוצה לראות כאן ממשלה שמשקרת לנו בשכר שלנו ובזכויות הסוציאליות שלנו ובחיים שלנו ובדם שלנו. אנחנו לא רוצים אותם. ועוד דבר שהם בגללו צריכים ללכת הביתה. חבר'ה, בישראל יש 1.5 מיליון תושבים ערבים, אזרחים ערבים, שסובלים מגזענות יומיומית. 50% ויותר מהם חיים בעוני מרוד, עם מקרר ריק. החברה באמת קורסת ברחוב הערבי. ואיפה המדינה בזה? רוצה לשלוח אותם לשירות לאומי ושירות אזרחי. המדינה צריכה לעשות שירות אזרחי לערבים האלה וליהודים. היא נדרשת לשאת בנטל, לא אנחנו. אנחנו רוצים להיות כאן אזרחים שווים.
אנחנו היהודים רוצים אזרחים שווים, אנחנו הערבים רוצים להיות פה אזרחים שווים, אנחנו רוצים מדינה אחרת, ואתם לא יודעים לנהל את המדינה הזאת כמו שאנחנו רוצים אותה. חבר'ה, אנחנו במאה ה-21, די, נגמר. אין, העמים אומרים שאנחנו לא רוצים להיות תחת כיבוש, לא רוצים שיסתמו לנו את הפה, לא רוצים שישקרו לנו, לא רוצים שישלחו אותנו למות. בשבילכם, בשביל העשירים שלכם, הדברים כל כך פשוטים, אתם מסבכים אותם שלא לצורך, כי התסבוכת הזאת שאתם מסבכים אותנו עולה לנו בחיים שלנו ושל הילדים שלנו ושל העתיד שלנו. אנחנו לא רוצים רק צדק חברתי. צדק חברתי לא יכול להיות בלי השלום האמיתי ובלי השוויון לאזרחים הערבים. רק דרך השלום ורק דרך השוויון נהיה ראויים לצדק החברתי, ואנחנו נביא אותו לעצמנו. כי הם לא ייתנו לנו אותו, הם לא ייתנו לנו אותו, אנחנו נצטרך לקחת את זה מידיהם. יש לנו עולם שלם שמחכה לראות מה קורה כאן בישראל. אני כל כך שמחתי ב-14 ביולי בשנה שעברה, אני צעדתי ברחובות והרגשתי שאני בקהיר. אני רוצה שבקהיר ידעו שיש בישראל מהפכנים שרוצים משהו אחר, שרוצים חברה שוויונית, שעמוד השדרה שלה יהיה השלום האמיתי, שיהיה המוסריות, להחזיר את הערכים הגדולים האלה, להחזיר אותם להיות ערכים נעלים. זה הערכים שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לראות כאן מדינה שיודעת לכבד את כל מי שנמצא בה, ולא רק את האזרחים שבה, את הפליטים שבה, ואת כל בן אדם שימצא במחסה, כל בן אדם שיבוא לדרוש ולבקש שתיתן לו ביטחון, היא תיתן לו ביטחון. זאת ישראל שאנחנו רוצים שתהיה כאן, ואני מבטיחה לכם שהמסר הזה עוד יהדהד, ועוד יהדהד בדמשק, ועוד יהדהד בקהיר, ובטוניסיה, ובלוב, ובתימן, בכל העולם הערבי הוא יהדהד. ישראל צריכה לצאת מהבידוד, ואתם פה התקווה, אנחנו פה התקווה לצאת מהבידוד הזה. די, מספיק 64 שנים של התכתשות, על מה ולמה? כדי שבסוף ייקחו את הפנסיה שלנו ויהמרו לו בקזינו בבורסה. לא רוצים למות למערכת. אנחנו רוצים כמו העמים הערביים, רוצים לחיות חופשיים בארצנו, וארצנו זה כל המזרח התיכון, זה כל העולם, זה כל העולם, והעולם הזה חייב את התשובה האחת והיחידה, הוא חייב מהפכה. אני אסמע אגבאריה זחאלקה ואני מדען מפלגת פועלים.